אחת לכמה זמן אני מחפשת לי כל מיני אופציות שיהיו לי נוחות לבישול בשטח. והפעם במקרה הייתי בסופר ומצאתי את הדברים האלה. חיטה בסגנון איטלקי ואורז בסגנון הודי. אז זה כבר מוכן, רק נשאר לחמם את זה בשטח ואיתו. זה לא רשום בהוראות הכנה, אבל אני אוסיף לזה קצת מים. ולמבחן הטעימה. אולי ספציפית פשוט ההודי לא כזה טעים. הרבה משקל, אם נגיד אתם עושים טיול עכשיו של כמה ימים ורוצים, כל אחד כזה זה 250 גרם. חשבו נגיד רוצים מספר ימים, זה לא מעט משקל לסחוב על הגב. ועכשיו אני אחמם את השני, את האיטלקי. לדעתי הוא יהיה יותר מוצלח, יש לי הרגשה, אבל בוא נראה. כן. מבחן הטעימה. יותר טעים מההודי, אבל גם בינוני.